ועושים לי צילום של כל הגוף, כי היו בטוחים שזה אירוע מוחי, תקין. השלב הבא זה צינטור, שם מגלים שיש קרע בעורק של הלב. כן, לא זרם דם בכלל ללב. ואת רק בת 40. אני רק בת 40. זה כאילו... ואומרים שזה מסטרס, זה רק מסטרס. אתה... קרע, הלב נקרא תרתי משמע, גם בלוויות וגם פיזית. משפחות שיש להם חיילים או מילואימניקים שמשרתים כרגע בצבא, יעידו פה אחד ובצדק, שהדבר שממנו הם הכי הכי חוששים, זה אותן דפיקות בדלת. אבל האם אי פעם חשבנו לעצמנו, מה קורה מעבר לצד השני של המתרס, על אותם אנשים שמודיעים את בשורת האיוב, ואחרי השביל העשירי זה לא פעם אחת או פעמיים, הם עוברים מדלת לדלת, ועוד יותר מזה, כל אותם אנשים שמטעם הצבא מארגנים את כל ההלוויות, עד כדי כך שהיה יום אחד שארגנו 80 הלוויות ביום. אתם שומעים מה אני אומרת? 80 הלוויות ביום. מה הם מרגישים? נמצאת איתי כאן סיוון. סיוון היקרה, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. ברוך השם, קודם כל, טוב לראות אותך. תודה השם. רבה. אנחנו בדרך כלל מביאים לכאן כל מיני נשים שדברו על מה שהן עוברות, ובצדק הן עוברות נשים ש... משפחות שכולות ואלמנות, ניסיונות מאוד מאוד לא פשוטים. אבל זה פעם ראשונה, אני חייבת לציין, שחשבנו להביא מישהי שדווקא נמצאת מהצד השני של המתרס, לדבר איך מהמקום הזה ש... ומיוחד אחרי מה שקרה, איך זה לעבור דלת דלת, איך זה לארגן את כל ההלוויות, להיות מצד אחד את לא מכירה, מצד שני יש כאן סוג של להתקשר אחד לשני, ואיך אתם עוברים את זה בעצם, מהצד השני, מה שנקרא. אז באמת ביום יום את עובדת בחברת ביטוח, נכון? נכון. ובמילואים את... מודיעת נפגעים. מודיעת נפגעים. זאת אומרת, אני באתי להגיד קצינת נפגעים. כן. אז בואי קודם כל תעשי לנו איזשהו סדר מה ההבדל בין קצינת נפגעים למודיעת נפגעים, ותספרי לנו קצת על התפקיד עצמו. אז ההבדל קודם כל בין מודיעת נפגעים לקצינת נפגעים, זה שמודיעת נפגעים היא למעשה נותנת את ההודעה למשפחה. כאשר קורה מקרה ויש חלל, אז הגורם הראשון מהצבא שמודיע למשפחה זה מודיעת הנפגעים או מודיע הנפגעים. למעשה הולכים צוות של שלושה קצינים לבית המשפחה, דופקים בדלת ונותנים את ההודעה של צהל. הם למעשה הגורם הראשון שהמשפחה רואה מטעם הצבא. קצינת נפגעים היא זו שמלווה את המשפחה לאחר הלוויה, לאחר שבוע אבל. ברגע שמסתיים שבוע האבל, אנחנו עושים איזושהי העברת מקל ממודיעי הנפגעים לקצינות הנפגעים, שהם למעשה ילוו את המשפחה לאורך כל הדרך. עכשיו, מה זה אומר? זאת אומרת, אתם מודיעת נפגעים, בעצם מבשורת איוב עד הסוף של השבעה. עד סוף של השבעה, בדיוק. מודיעת הנפגעים, מה שהיא עושה, או מודיע הנפגעים, כל הצוות למעשה מלווה את המשפחה מרגע ההודעה, ללוויה, אחר כך במהלך השבוע. והקצינת נפגעים כמה זמן? קצינת נפגעים, כל עוד היא משרתת. כל עוד היא משרתת, היא מלווה את המשפחה ביום יום. זאת אומרת, אין לה איזה תאריך מסוים, יום מסוים, זה לא כמו אצלכם ש... נכון, הם מלווים לאורך כל הדרך. זה קצינות שעושות את זה כל השירות בדרך כלל, עד שהן מגיעות לפנסיה. אז ככה, לאורך כל הדרך, ממש. איך הגעת לתפקיד הזה? מתי את מתעסקת איתו? לתפקיד הזה הגעתי ככה, קראה לי קצינת העיר, בערך כחמש שנים אחרי שסיימתי את השירות, והיא אמרה לי, יש שתי אופציות. האופציה הראשונה היא לשחרר אותך, והאופציה השנייה זה שתגיעי לרעיון לאיזשהו תפקיד שיש, ואז תישארי במילואים. הגעתי לרעיון, ברעיון היא אמרה לי שיש לה תפקיד שהוא מאוד מאוד קשוח, מאוד קשה, אבל היא חושבת שאני יכולה לעשות אותו. ואז היא הציעה לי למעשה את התפקיד של מודיעת הנפגעים. אני
אני רציתי להישאר במילואים, לא רציתי להשתחרר. היה לי מאוד חשוב כן לתרום. ואמרתי לה באותו רגע, אני לא צריכה לחשוב על זה, אני מסוגלת לעשות את התפקיד הזה, ואני רוצה לתרום. ואחרי שאת יודעת מה זה אומר, את עדיין את אומרת כן? כן, כן. לגמרי. כי ביום-יום התפקיד הוא, את מלווה משפחה אחת. גם לא כל כוננות שאת עושה, יש מקרה. התפקיד הזה הוא למעשה, יש לך פעמיים בשנה כוננות, כל פעם שבועיים, ואם קורה מקרה, אז מקפיצים אותך. עכשיו, יש כמה צוותים שהם כוננים, כך שלא כל פעם יוצא שהם מקפיצים אותך. אז ברגע שמקפיצים, אז אנחנו בכוננות קריאה של חצי שעה מהרגע ההודעה, מגיעים לבסיס והולכים למשפחה להודיע. את זוכרת המקרה הראשון שהודעת? חלוטין, אי אפשר לשכוח. מקרה הראשון שהיה לי זה חייל שנמצא ירוי בראשו, בחדר שלו, בבסיס. זה היה ביום שהוא סיים את המסלול באיזושהי יחידה קרבית. המשפחה הייתה אמורה להגיע לסוף המסלול עם מזון ואת יודעת, כל מה שקשור. אנחנו דפקנו על הדלת כאשר המשפחה הייתה שם, היו מוכנים שניצלים, מלא אוכל. הם רק חיכו להגיע לטקס סיום המסלול, כן. וואו. ואנחנו הגענו ובישרנו את הבשורה, בשורת איוב, והם פשוט התמוטטו שם, היה מאוד מאוד קשה. עכשיו, לא ידוע אם הוא שם קץ לחייו, שיחק בנשק, לא יודעים. אף אחד לא יודע את זה, אבל... וואו. כן. זו הייתה בשורה מאוד מאוד קשה. את בקשר עם אותה משפחה? לא, אני משתדלת לא להיות בקשר, להתנתק מהאירוע, כדי שזה לא יכביד עליי. זה הוראה שקיבלתם, או זה משהו שאת לא, באופן עצמי? לא, זה משהו שאנחנו באופן כללי, רוב קציני הנפגעים, אלא אם כן יש איזשהו חיבור, אבל אני קיבלתי את העצה הזו מקצינים שהיו איתי, שאמרו לי, עדיף לנתק קשר ולא לשמור, כדי שזה לא יכביד עליי באופן אישי. וואו, זה נשמע ממש לא פשוט התפקיד הזה, באמת. כן, תפקיד לא פשוט, אבל זה שליחות, ומישהו צריך לעשות את התפקיד הזה. מישהו צריך באמת לעשות את זה, נכון, נכון. ודווקא שיש מישהי כל כך עדינה שמבשרת, אני חושבת שהמשפחה יותר מתקבל, כאילו, מה זה מתקבל? זה בשורה שאף אחד לא רוצה לשמוע, כן? אבל ממש ממש לא פשוט. צריך לעטוף את המשפחה איכשהו, וצריך לנחם אותם. ולכן לוקחים גם נשים וגם גברים שיש להם את היכולת איכשהו לנחם את המשפחה, לעמוד לצידה בשבוע הזה כל כך קשה. מצד שני, גם לארגן להם את הלוויה. פשוט לתת להם את כל המענה וכל המעטפת שהם צריכים ברגעים הכי קשים שלהם. עכשיו, הבנתי שבמלחמה היה לך תפקיד שהוא קצת שונה. נכון. מאשר להודיע. נכון. אלא בעצם היית מארגנת את כל ההלוויות. נכון. עכשיו, זה נכון שבאמת היה יום אחד שארגנתם 80 הלוויות, כאילו היו ימים של 40, 60, אבל להגיע ל-80 הלוויות, איך עושים דבר כזה? תראי, קודם כל, זה היה 80 לוויות ביום בכל הצבא, אני לא הגעתי את כל ה-80. כן, ברור, אני מתארת לעצמי, כן. אבל אני הגעתי, אחרי ששמעתי בשביעי לאוקטובר את על האירוע, ישר הרמתי טלפון וביקשתי להגיע להתנדב. על לא זימנו אותך? לא, אני ביקשתי להגיע, כן. רוח ההתנדבות בעם ישראל זה משהו כל כך מיוחד, אני חייבת לציין באמת. נכון, נכון. אני שומעת כל כך הרבה סיפורים שלא, אני התנדבתי, אני אמרתי, אימא להם, מה זה העם הקדוש הזה? אני הבנתי שסביר להניח שצריך אותי. היה כל כך הרבה חללים, אז אמרתי, בטוח צריך אותי, ולכן יצרתי קשר וביקשתי להתנדב. כן, ישר אמרו לי להגיע לבסיס, אני תוך חצי שעה, כבר הבנתי שאני אלך, אז הכנתי את הכל. תוך חצי שעה הגעתי לבסיס, ישר אמרו לי, יש לנו המון לוויות לארגן, אנחנו צריכים אותך בצוות בתי העלמין. ישר הסכמתי, אמרתי מה שצריך, אני שם לחלוטין. את יודעת, בתרחישים הכי גרועים, זה היה 40 לוויות ביום. ואחרי האירוע הזה, אנחנו הגענו ל-80 לוויות ביום.
שזה ככה היה משהו שאף אחד לא ציפה, אף פעם, זה, שוב, בתרחיש הכי גרוע ראינו 40 לוויות ולא 80. והגענו למצב שבאמת קיצון, וזה היה קשוח, קשוח מאוד. אני היום הכי קשוח שלי, זה היה 6 לוויות ביום בערך, פחות או יותר. אני מצאתי את עצמי עוברת בין בתי אלמין, ככה פותחת את הבוקר בהרצליה, אחר מכן זה שתי לוויות, לאחר מכן סגולה, ובתל אביב, בקריית שאול, בסופו של יום בראש העין, ככה המון המון לוויות, המון בתי אלמין. תפקיד קשה מאוד, מאוד, את מעשה דואגת למשפחה מאלף ועטף בכל נושא הלוויה. מה זה אומר? תסבירי לנו מה זה אומר. מה זה מאלף ועטף? מה... אוקיי, שלא נדע ולא נצטרך לדעת. אבל התפקיד שלי למעשה משהו כלל, זה להגיע לבית העלמין, לראות שיש קבר בכלל, איפה לקבור את החייל, שיש ציליה, אם אנחנו במזג אוויר חם, אם יורד גשם, אז יש איפשהו לעמוד, שיש מקום למשפחה, שיש סדר להספדים, מי דובר ראשון, מי דובר לאחר מכן, שיש מים, ממש ממש למעטפת מלאה, שהמשפחה לא תצטרך לדאוג לכלום. שהשעה מתוכננת, כולם מגיעים, יש אוטובוסים, תראית, פשוט לכל המעטפת. שיש זרים, מניחי זרים, שיש צוות מהצבא שהם כיתת ירי, של יורים, שיש צוות שהוא למעשה עושה כבוד, צעדת כבוד. ממש מאלף ועטף. סיוון, אחרי שאת מארגנת הלוויות, ואת שומעת את כל ההספדים, ואת רואה את כל הבחיות המטורפות האלה שלא נגמרות, איך עושים אחרי יום כזה הביתה? וזה לא יום אחד, זה עוד יום ועוד יום ועוד יום. איך עושים הביתה אחרי... איך את מתפקדת בבית אחר כך, איך את עם הילדים שלך? מה קורה שם? את יכולה קצת לתאר לנו את ה... קודם כל, אחרי ימים כאלה זה מאוד מאוד קשוח. קשה מאוד לחזור הביתה ולעשות איזושהי פאוזה ושחק עם הילדים. זה בקושי קורה. בימים האלה אני מגיעה מאוחר הביתה, ואני פשוט מדברת עם בעלי, מנסה לפרוק כמה שיותר, ואני הולכת לישון. אין פה יותר, אין מקום, אני בקושי רואה את הילדים. זה קשוח, זה ימים שעברו עלינו, פשוט מצאת החמה, צאת הנשמה, כמו שאומרים, ממש, מהבוקר... עד הערב, אני בלוויות גם ב-12 בלילה. אז אני הרבה פעמים לא רואה את הילדים בכלל. ואם אני רואה אותם, אז זה ממש לקצרה, זה לחיבוק חם, את יודעת, ממש ממש קצר. כי גם הנפש שלי קשה לה להכיל את זה. כן. כי את יודעת, כל היום בוכה. אני למעשה, כמה שאני הולכת ללוויה של אדם שאני לא מכירה, עדיין. אני לא מפסיקה לפקוט. כמה שאני עושה להחזיק את עצמי, זה לא קורה. כי אנחנו נמצאים בלוויות של אנשים, של צעירים, שלמעשה הטובים שלנו. כי כל הלוויות בהתחלה היו של המפקדים, של לוחמי לוטר, שאת שומעת שם בהספדים, שזה אנשים שמתנדבים בכל אופציה, בכל דבר אפשרי, שנותנים מעצמם כל כך הרבה, פשוט מלח הארץ, האנשים הכי טובים שלנו. את שומעת בכל הספד, את מרגישה שאת מכירה את אותו חייל, מכל הסיפורים, ממנהל בית הספר שלו, מנהל התיכון, ממנהל משהו שהוא מתנדב, איזה עמותה שהוא מתנדב, וכך כולם. פשוט כולם, את שומעת ואת אומרת, וואו, מי הלך לנו? האנשים הכי טובים שלנו, הילדים הכי טובים שלנו, פשוט הלכו. וזה גם מה שגרם לי לקחת את זה יותר ללב, כי את מבינה שזה לא סתם חייל שרק התחיל את חייו, שגם בזה אני חלילה לא מזלזלת, אבל פה את מבינה שזה אנשים שפשוט, היו הכי טובים, המפקדים, התורמים, האנשים שפשוט הכי הרבה רצו לעשות טוב לאנשים אחרים. והם היו הראשונים.
והם הלכו. אז אנחנו לוקחים, אני לוקחת את זה מאוד מאוד ללב. באמת, אחרי כמה שבוע? שבוע שבעצם היית בתפקיד הזה האינטנסיבי יום, אחרי יום, יום עודף יום. את לוקחת את זה ללב יותר ויותר. את נמצאת ואת שומעת את כל ההספדים, ואת מארגנת ואת עושה ככל יכולתך. ומה קורה אחרי שבוע? אחרי שבוע אני נמצאת באיזושהי לוויה שהייתה מאוד מאוד קשה עבורי, של גולן. ואני מרגישה שאני לא מצליחה להכיל את זה. כאילו אני בלב שלי אומרת לי, אולי אני אלך אחורה, אולי אני לא אקשיב. אבל עדיין אני לא יכולה, אני מקשיבה, ואני מרגישה שאני לא מצליחה להחזיק את הרגליים, שאני מאוד מאוד חלשה, שמשהו קורה לי, אני מרגישה קצת כאב בחזה, אבל אני לא מייחסת את זה לשום דבר, אני אומרת אולי זה התקררות, בסך הכל בחורה צעירה. כי היה משהו שם בהספד שגרם לך לזה, או שזה פשוט חושב שזה האוסף של כל אני חושבת שזה פשוט נטבח על גבי נטבח על גבי נטבח, זה עוד לוויה קשה ועוד לוויה קשה, ועוד לוויה שאני מנסה לדבר עם עצמי ולהגיד לי, את לא בוכה הפעם, ואת נשארת חזקה, ו... אבל פשוט הלוויה הזאת הייתה גם קשה מאוד. זה זוג שהיה אמור להתחתן שבוע הבא, היה קשוח, כן. גם, אגב, רוב הלוויות שהיינו, זה אנשים צעירים בתחילת דרכם, או שהתחתנו לפני חודש, או שהיו אמורים להתחתן, או שזה אתה נולד להם ילד, והוא בן כמה חודשים, או שזה אחד שהיה לו כל כך הרבה תוכניות לעתיד, והכל היה מסודר, ופשוט זה נגדע ברגע. אז בלוויה הזאת שהייתה כל כך קשה עבורי, הרגשתי מאוד לא טוב, וביקשתי ממפקד בית העלמין ללכת הביתה מוקדם יותר, זה היה ממש לקראת הסוף, ואני הולכת הביתה ומדברת עם בעלי בדרך, ואני אומרת לו, אני לא מרגישה טוב, אני לא יודעת מה יש לי, אבל מין איזושהי חולשה כזאת, ומגיעה הביתה, נכנסת למיטה, בלי לאכול, בלי לשתות, בלי לדבר עם אף אחד, פשוט הולכת לישון. קמה בבוקר ללוויה נוספת, שאני מדברת עם עצמי, ואומרת לי, אומרת לעצמי, את הפעם באמת לא חלק, את עושה את הכל מאחורי הקלעים, והולכת אחורה. כדי לא להקשיב, מנסה להתנתק לגמרי, כי כבר הרגשתי עומס, עומס נפשי. ושוב מגיעה ללוויה ולא מצליחה להתנתק. ולא דיברת כזה עם משהו? לא, לא דיברתי חוץ מבעלי, לא דיברתי עם אף אחד. ומגיעה ללוויה הזאת, ונגמרת הלוויה, הולכת הביתה, והולכת לישון בערב, בארבע וחצי לפנות בוקר, מהירת בעלי, קמה שותה מים ואומרת לו, תקשיב, תזמין לי אמבולנס. הוא אומר לי, את בטוחה? אני לא אקח אותך אני? אמרתי לו, לא, תזמין לי אמבולנס. עכשיו בעלי יודע שאני מכירה את הגוף שלי, אם אני אומרת אמבולנס, זה אמבולנס. מזמין אמבולנס, מגיע הפרמדיק ועושה לי אקיגה, ואומר לי, כלום, יש לך הכל תקין, כנראה בחרדה. הוא שואל את בעלי, יש לך כדור הרגעה לתת לה? אז בעלי אומר, לא, מאיפה לי כדור הרגעה? אני אומרת לו, תקשיב, בוא תפנה אותי לבית חולים, אני לא מרגישה טוב, יש לי לחץ נוראי בחזה, כל היד שלי משותקת. אמנם האקג יצא תקין, קח אותי לבית חולים, מתעקשת שיקח אותי לתל השומר, לוקח אותי לבית חולים, אני מגיעה, הפרוטוקול שלהם זה לעשות אקג, בדיקת דם ואז צילום חזה. האקג שוב יוצא תקין, עושים לי בדיקת דם גם היא תקינה, שולחים אותי לצילום. אני על מיטה, אני לא מסוגלת ללכת. בדרך לצילום, אני אומרת לבעלי שמישהו יבדוק אותי עכשיו, משהו קורה לי, ואני חוטפת דום לב. וואו. כן. וואי. אז אני מתה. ובעלי מבין שקורה משהו, מתחיל לצרוח, לקרוא לרופא, רץ עם העגלה, עם המיטה, מיד מגיעים רופאים, מתחילים בתהליך החייאה, שזה המזל שלי, שזה קרה בבית החולים, כי אם זה לא היה קורה בבית החולים, אני לא הייתי פה. ממש. כן, היה לי נס גלוי של השם, ממש.
ומתחילים החייאה מאוד מאוד ארוכה, 50 דקות, מעל 50 דקות. מחליטים לחבר אותי לאקמו, שזה מה שהציל אותי גם. באקמו זה נותן להם עוד קצת זמן, כי זה למעשה מאפשר ללב להמשיך לפעום. זה למעשה מחליף את פעולת הלב. ועושים לי צילום של כל הגוף, כי היו בטוחים שזה אירוע מוחי, תקין. השלב הבא זה צינטור, שם מגלים שיש קרע בעורק של הלב. וואי. כן, לא זרם דם בכלל ללב. וואי, ואת רק בת 40. אני רק בת 40. זה כאילו... ואומרים שזה מסטרס, זה רק מסטרס. קרע, הלב נקרא תרתי משמע, גם בלוויות וגם פיזית. ואני מורדמת ומונשמת, שמים לי סטנט בלב, מבינים שזה אירוע לבבי, שזה דום לב. כמה זמן את ככה? אחרי 3.5 ימים, בעלי מבקש לנסות להעיר אותי, כי זה תאריך היום הולדת שלי. וחיכיתי לתאריך ליום הולדת 40 כל כך הרבה, והוא אומר להם, בואו תנסו אולי להעיר אותה ביום הולדת שלה, אולי יקרה משהו. והם מורידים לאט לאט את חומרי ההרדמה, ונס, הלב פועם. וואי, איזה ניסים בו, כן. השם. ומכינים אותו ואומרים לו, תקשיב, הלב אומנם מפעם, אבל אנחנו לא יודעים איך יהיה הראש, היא עברה הרדמה מאוד מאוד ארוכה. יכול להיות שהיא תהיה צמח, יכול להיות שהגוף לא יתפקד, כאילו הכינו אותו לגרוע ביותר. וברוך השם, תודה לאל, אני מתעוררת. בהתחלה הצד שמאל שלי היה משותק, עכשיו נשארה פגיעה ברגל, אבל תודה לאל, באמת שזה מה שנשאר ולא גרוע יותר, המוח חזר לתפקד. ממש ניסי ניסים. ממש, ואני מתעוררת. מבחינה חיצונית לא רואים כלום. לא רואים כלום. רק מזה שהגעתי עם הכלא כאן, אבל מעבר לזה שום דבר לא רואים. ברוך השם. ממש אז בגיל 40 קיבלת את החיים שלך במתנה. חיים במתנה לחלוטין. כן. וואו. איך היה כל ההתאוששות? כי זה ממש עכשיו מה שקרה לך. נכון, התאוששות מאוד מאוד קשה. אני עוברת המון המון שיקום, גם בלב, גם ברגל. יש לי פגיעה עצבית קשה, אבל ברוך השם, אני אומרת לעצמי, קודם כל אני חיה, תודה לאל, אני עם הילדים שלי, זה היה הפחד הכי גדול, כי בדיעבד שאני מתעוררת, אז הכאב הכי, שמה שגומר עליי זה המחשבה שחלילה הילדים יכלו להיות בלי אמא, וזה הכי קשוח והכי קשה לי לחשוב עליו. אבל תודה לשם באמת. וואי, ברוך השם. כן. יש לך 3 ילדים. יש לי 3 ילדים שממש צריכים אותי, קטנים. קטנים מאוד. גדולה בת 13, האמצעי 10 והקטן 8.5. ממש קטנים וזקוקים לאימא. באמת, היה לי נס. ממש. היה חסד השם, לגמרי חסד השם. כן, לחלוטין. מה התובנות שלך בעקבות זה שקיבלת את החיים שלך במתנה? קודם כל, שהחיים הם קצרים, אנחנו לא יודעים מה יוליד יום. שצריך לנצל כל רגע בחיים שאת יודעת. אנחנו לא יודעים מה יהיה. כאילו, אני בשנייה, אם היה הבדל שמשהו אחד היה משתבש בדרך, אני לא הייתי פה. אז פשוט צריך להיות הכי מאושרים שיש בכל יום. להעריך את מה שיש, להודות לשם כמובן, על זה שאנחנו פה, זה לא מובן מאליו בכלל. אני כבחורה שהיא לא דתייה, היא חילונית, אני עדיין חושבת שהיה לי פה נס מאוד מאוד גלוי, ומודה לשם, באמת, בכל דרך אפשרית. אפילו התחלתי להדליק נרות שבת. וואו, יפה. כן, כן. וואי, כן, מדהים. באמת מודה. איך הגעת לזה בעצם? כאילו, לפי מה, אני, מה גרם לך? איך שהתעוררתי וסיפרו לי את מה שהיה, אני אמרתי, זה רק נס. זה כאילו, אין פה משהו אחר. זה נס. וישר אמרתי, השם עשה איתי נס. אין פה... אין משהו אחר. כאילו...
משהו אחד שוב היה משתבש, אני לא הייתי פה, והוא סידר את הדברים כפי שהם, כדי שאני אהיה כאן. זאת אומרת, זה הדרך שלי להודות לו. איזה מדהימה, את מיוחדת כן. ממש, באמת. כן, אז אמרתי, אני אדליק, ואני אודה לו, והלכתי וגם עשיתי ברכת הגומל, ואורך השם. וואו. את חיה בעצם בשתי קצוות. מצד אחד החיים שלך ניצלו בנס, מצד שני את מתעסקת עם כל הזמן עם מוות, עם הלוויות. נכון. איך את מחזיקה את ה... את הדו-כותביות הזאת. כן, את הדו-כותביות הזאת של, של החיים עצמם. תראי, אני משתדלת תמיד להסתכל על הטוב. אני אומרת שכל דבר בחיים קורה לטובה בסופו של יום. כל דבר שקורה צריך כנראה לקרות. ואת יודעת, חיים יום-יום, ואת אומרת לעצמך, זו השליחות שלי. זה מה שאני צריכה לעשות. אז אני עושה את זה. זה שקרה לי האירוע הזה, זה, את יודעת, זה השם, זה כנראה מה שהיה כתוב לי. ותודה לאל שהוציא אותי ככה. קודם כל זה מדהים. המקום שלך של הכרת הטוב, זה... וואו, אני ממש נפעמת מזה, באמת. כי תראי, אני הייתי במצב שכאילו... רק 5% מהאנשים שזה קורה להם שורדים מזה. באמת? כן. 5%. אז אני חלק מהסטטיסטיקה. וואו. שאני מחפשת בגוגל על המקרה שלי, אין כמעט סיפורים, אין כמעט כלום. כי אנשים לא שורדים, ואני שרדתי את זה. וואו, איך את מסבירה את זה? זה רק השם, אין משהו אחר. זה נס גלוי, אין לי פה איך להסביר את זה, איך אני יכולה להסביר דבר כזה. תראה מה, זה בגלל המקצוע, זה בגלל מה שאת עושה. כי מה, הקדוש ברוך הוא חס עליי, כאילו באמת, התעסקת רק עם חסד של אמת. מי יודע, יש דרכים נסתרות לעולם לא נדע. מה המסר שהכי חשוב לך להעביר לנו? בעקבות כל מה שעבר, בעקבות כל מה שראית, בעקבות ההלוויות שהרגן, בעקבות כל המצב. פשוט לחיות את החיים, קודם כל בהודעה, דבר שני בשמחה, להודות עליי כל יום שאתה קם, זה לא מובן מאליו, זה ממש לא מובן מאליו, וליהנות, ליהנות מהדברים הקטנים, מהילדים, מהמשפחה, להיות טוב לאנשים, לא לחפש את מה רע ומה לא טוב אצלנו, אלא כל הזמן להיות טוב עם כל מי שעומד מולך, אפילו השכן שעובר, לנסות להיות טוב עם אנשים, כדי שבאמת ההרגשה הטובה, זה חוזר חזרה. ברגע שאתה טוב עם מישהו, זה פשוט חוזר אליך, ואתה מרגיש טוב, אז מה שאני חושבת זה, תהיה טוב. תהיה טוב עם אנשים, יחזור אליך הטוב. זהו, לא לחשוב על החצי כוס הריקה, אלא תמיד, תמיד להסתכל על מה יש לנו, מה בורחנו, מה טוב אצלנו, ותמיד יש טוב. תמיד יש טוב. אז תמיד לנסות לאחז בזה, ולא במראה. וואו, מקסימה שאת.